אמא, אין יהודי. רבי משה בן מימון, נכון? זוכרים איך שיתוף הפעולה בתוך התקופה של חדש מתחיל את זה. תעשו גם משהו לא להרים ידיים. אבל לא רק מי שבציפור הגיע למקום. יהושע קיבל תורה ממשה. השנים, לחבר את המשנה. שוב יורד לעיר העסוקה חושך מתגנן ונתשם מחכה חתול רחוב קטן גובה ברעה משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו מתוקים מציץ מהחלום שם במרחקים עולה באור אתה כותב סתם זה הרגע אני עוד פה לבד זוג צעיר עובר מחזיק לו יד ביד מעבר לפינה פנים חיוך חכם משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו יש לנו פה משימה! שב כן! שימו! לא! טוב, תשים עוד אחד פה! משהו מתחיל מתגלגל ברחובות משהו אחר חלק מדינה, חלק מעולם מדרגות משהו קורה תופס לו בזנה משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו מישהו מוגר עומד ומסתכל